טוב, עכשיו אנחנו מתעסקים עם נושא של מיסים נוסף, קריאת מים שמוטלת גם על יתומים קטנים. רוצים למצוא מים, אז הם גם צריכים להשתתף, אבל יש קושיה על רב פאפה הטיל מס לקריאת מים גם על יתומים קטנים, ורב שישה אמר לו, תשמע, אולי לא תצא מים, אולי לא, דילים לא מדביל, אולי לא ימצאו מים נובים, ואז יוצא גרמת הפסד ליתומים האלה, מכיוון שהם קטנים הם לא יכולים למחול לך על הפסד הכסף. כאילו, גרמת להם נזק והמחילה שלהם לא מחילה, כי הם עדיין לא בגיל בר מצווה. אמר רב פאפה לרב שישה, אני לוקח את המס מן היתומים, אני מדביל, אם אני אמצא מים נובים, סבבה. עשינו טוב שגבינו מהם, אבל אם אני לא אמצא מים נובים, אני אחזיר להם את הכסף. הגמרא מביאה שתי הוראות בעניין מיסים לתיקון העיר. אומר רב יהודה, הכל להגלי גפה, הכל חייבים להשתתף בהצבת דלתות בשערי חומת העיר, וגורמים תשלום אפילו מיתומים, אבל רבנים לא צריכים שמירה, ולכן הם פטורים. הוראה נוספת, הכל חייבים לסייע לקריאת פיתיה, לקריאת בור למי שתייה, וגובים אפילו מרבנן, מכיוון שגם הם צריכים מי שתייה, הם לא שונים מאחרת. אבל הכוונה, רבי יהודה מגביל את ההוראה השנייה, אומר, רגע, לא. הם לא צריכים להשתתף בקריאת הבור אם בני העיר חופרים פיזית והולכים בעצמם. אבל, כי זה לא, אבל זה רק אם הם כאילו, זה לא נפקיל באחלוזה, כלומר, שהם בני העיר לא יוצאים בעצמם, אלא סוכנים פועלים, אז הם כן חייבים להשתתף, אבל אם פיזית בני העיר החליטו בעצמם לחפור, אז זה לא שייך שתלמידי חכמים יבואו ויחפרו יחד עם כולם. טוב, מעשה ברבי יהודה הנשיא, שפתח את האוצרות שלו של החיטה והתבואה להאכיל עניים בשנת בצורת, ואז הוא אמר, ייכנסו רק אנשים שיודעים מקרא, משנה, גמרא או הלכה, או אגדה, אבל עמי הארץ לא ייכנסו. אחד התלמידים שלו, רבי יונתן בן עמרם, דחק, כלומר נכנס פנימה, באופן שלא יכירו רבי, כלומר הוא התחפש כנראה. אמר לו, רבי תפרנס אותי, אמר לו, בני אתה יודע משנה, אתה יודע גמרא, אז באיזה זכות אני אפרנס אותך? אמר לו, אין לי תורה, אבל תפרנס אותי כמו שהקדוש ברוך הוא חס ומפרנס כלב ועורב. זה נגע לליבו, והוא פרנס אותו. אחר כך הגמרא אומרת, אחרי שהתלמיד שלו רבי יונתן יצא, אז ישב רבי והצטער ואמר, אוי, נתתי את הפיתי לעם הארץ, עכשיו לא יהיה לי לתת לתלמיד חכם נוסף. אמר לו בנו של רבי יהודה, אמר לו, בנו רבי שמעון, בנו של רבי, אמר לו, אולי זה, אתה יודע מה, נראה לי שזה יונתן בן עמרם, התלמיד שלך, שנקט בתחבולה. הוא לא רוצה ליהנות מכבוד התורה, שיגידו, אני תלמיד חכם, אז מגיע לי. אז הוא משחק אותה עם הארץ. בדקו ואכן כך, לכן אמר רבי יהודה, אני לא רוצה שעוד אנשים יעשו את הדבר הזה, שיתביישו בגלל כבוד התורה לאכול. אז אני אתן, מה שנקרא, ייכנסו הכל, כולם יקבלו פרנסה מן האוצרות.